שלום שלום, צהריים טובים לכולם רבותיי וגבירותיי כמובן, שלא נזניח אף אחד או אף אחת כמובן. שנייה אני אשתף את הסרטון ואני מיד אהיה איתכם ברשותכם, סליחה על העיכובים אבל ככה זה לעתים. קישור אחד נדביק פה, בינתיים אתם מוזמנים כמובן להצטרף. אצטרף לשידור, לשתף אותו בערוצים שלכם, ואני אעשה שידור קצר, מאוד תכליתי, מאוד פשוט, הכרחי. אני מיד אומר למה אני מתכוון, ולמה קראתי לשידור הזה בשם שקראתי לו, כי באמת שהמציאות די פשוטה. תכף אני אתייחס גם לזה שהסתפרתי, למרות שזה לא באמת חשוב. אגב, התספורת לא שלמה, עלית תשוב ותעשה תיקונים. אני רק מפרסם באמת בעוד מקום אחד את הקישור לשידור הזה, ואז אני איתכם אפצח פי בכמה דברים חשובים. ואני אסביר למה השם של השידור הוא כמות שהוא, כלומר, איך קראתי לו, המציאות היא די ברורה. המציאות די ברורה היום. פייסבוק לא רוצה לתת לי, הנה משהו קורה, לא, עוד לא, הוא ימתין, צריך לבדוק אם אני איש טוב או לא. כמובן על פי ההגדרות שלהם. Greetings from Holland again, hi Mark, cheers mate. השידור בעברית, למי שלא שם לב, הנה אני רואה פה כל מיני שערות קופצות, עלית, עלית, עלית. בקרוב, היא תוריד גם אותם. כן, אז... האמת שהמציאות די ברורה, ולמה התכוון המשורר? למה אני אומר שהמציאות די ברורה? מאוד פשוט. מי שבא לכפות עליכם, אתם יודעים שהאינטרס שלכם הוא לא בראש מעייניו. מי שמאפשר לכם בחירה, אתם יודעים שהוא מכבד אתכם. מכבד את הזכות שלכם לחופש, את הזכות שלכם לבחירה על הגוף שלכם, על התודעה שלכם, מכבד את הגבולות שלכם, מכבד את העצמאות שלכם, מכבד את הריבונות שלכם. שוב, מי שבא ואומר, תקשיב, אתה יכול לבחור להתחסן או לא, אתה יכול לבחור אם לשתות תרופה או לא, אתה יכול לבחור אם לאכול לחם או לא, בשר או לא, אתה יכול לבחור אם להיות טבעוני, צמחוני, או קרניבור, כל דבר, זו זכותך. ואם מישהו בא ואומר, אתה חייב להתחסן, ואם לא תתחסן, אני אדחוף לך את זה בכוח. אתה מבין שהאינטרס שלך לא בראש מעיינה. מי שבא ורוצה לכפות עליכם דברים, ואגב, אני כן אעשה כאן הפרדה בין, ולו לצורך הדיון, כי הדיון כרגע הוא לא תשלום מיסים. זאת אומרת, אם מישהו בא וכופה עליך מיסים, אני, בוא נגיד שיש לי גם השגות לגבי זה, אבל זה לא המיקוד של השיחה כרגע. כי אני כן שם את הגוף שלכם, ואת התודעה שלכם, ובטח ובטח את הגוף והתודעה של הילדים, שלכם, שלי, של כולנו. אני מחריג את כל אלה, מכפייה של מיסים וכפייה של חוקים כאלה ואחרים, אוקיי? לא לעשות רעש בין 2-4 ודברים כאלה, כן? אני מחריג את זה, למה? כי אנחנו הריבון, אנחנו הריבון, אנחנו נבראנו בצלם, אנחנו עצמאים וחופשיים, ויש לנו זכויות, 100% זכויות, 100% זכויות על הגוף ועל התודעה שלנו. כלומר, לאף אחד אחר אין שום, אין אחוז אחד, או פסיק של אחוז, זכות, על... בכוח, בכוח, רבותיי, לא רק במילים, בכוח, משנה את החוקים, משנה את התשתית המוסרית, את התשתית החוקית, מדריך שוטרים ואנשי צבא, איך להתייחס אליכם מעתה והלאה, כפושעים נרדפים, כעבריינים. כל מי שעושה את זה, יש לו אינטרס אחר, שונה לגמרי מהחופש שלכם, מהבריאות שלכם, או בריאות הציבור אפילו. כי הרי מה הם אומרים? שכפיית חיסונים אלה טובת הציבור. מי הביא את זה? חברות תרופות. הלו. מי הביא את זה? ארגון הבריאות העולמי. הלו. מי הביא את זה? ביל גייטס. הלו. מי הביא את זה? אלן דרשוויץ, העורך דין הזה. הלו. ואחרי מה הם הולכים? אחרי איזה אג'נדה? סליחה על המילה, קומיוניטריאניזם. מאיפה זה מגיע? מהתלמוד, מהמיטה הציוני, רבותיי.
בסופו של דבר לא משנה לאן נלך ולאן נחזור, סליחה, לאן נלך ולאן נזכור בשביל ללמוד מה קורה כאן, אנחנו נחזור לבני ישראל, נחזור למשפחות עבריות מבני ישראל, שעניינן שליטה, עניינן הסיטרא אחרא, עניינן עבודת אלילים, פגניות, הקרבת קורבנות לאלילי שקר. אני חוזר לאיפה שהתחלתי. אל תדאגו, לא איבדתי את נקודת המוצא. שוב, האמת היא שהמציאות מאוד ברורה. ויש כאלה שמתבלבלים, יש כאלה שמריבוי המידע לא יודעים מה נכון. לא יודעים מה נכון. אני אתן לכם דוגמה. דוקטור יורם לס יצא לתקשורת לפני חודש-חודשיים, ואמר שמשקרים לנו פה עם הקורונה, והכל שקר והגזמות, ואין באמת, אין באמת מגפה כזאת. גם אם יש וירוס, הוא לא כזה נורא. ואז כולנו מצדדים בו. ובצדק, כי הוא אומר את מה שהרבה מאיתנו חושבים, מרגישים, יודעים. והנה הוא בא ואומר, סתם דוגמה, אני לא יודע, בואו נגיד, והוא אמר שיש לכפות חיסונים על כולם. אוקיי? נגיד, אני לא יודע בדיוק מה הוא אמר, אבל נגיד, ואני לא מוציא דברים מהקשרם, ולא חלילה יוצא נגדו, אני רק משתמש כדוגמה. בואו נגיד, והוא בא ועכשיו, חודש אחר, חודשיים אחרי, ואמר, יש לחייב חיסונים לכל תושבי ישראל. באותו רגע, אתם יודעים, הוא מגלה את פרצופו האמיתי. כי מי שבא לכפות על הגוף שלכם כל דבר, גם סוכר, גם סילן, גם דבש, כל מי שבא לכפות על הגוף שלכם כל דבר, הוא בראש ובראשונה תוקף אתכם. הוא הופך להיות אויב שלכם. הוא מראה את פרצופו האמיתי בכך שמה שמעניין אותו זה לשלוט לכם בגוף, לשלוט לכם בתודעה. לא הבריאות שלכם, לא החופש שלכם, לא הריבונות שלכם. מה שמעניין אותו זה לשלוט בכם, ולכן עניינו כפייה ועניינו שימוש בכוח, על מנת לכפות עליכם את האינטרסים שלו, את האג'נדה שלו, או שלה, או שלהם. אוקיי? אז אם אתם מתבלבלים מריבוי המידע, תעשו את זה פשוט. מי שמאפשר לי בחירה, הוא לצידי. מי שבא לכפות עליי, הוא נגדי. זה עד כדי כך פשוט. עכשיו, אני אומר עוד פעם, אני מחריג עניינים של, לא יודע, בין 2-4, אל תעשה רעש ואני כופה עליך את החוק הזה, נגיד ואני מחריג אותו כרגע, אוקיי? סתם כדוגמה. כל מה שקשור לגוף שלי ולתודעה שלי, אין פה החרגות. זה שלי ושלי בלבד, ואם יש מישהו שיש לו זכות להתערב כאן, זה רק בורא עולם. כי נבראתי בצלמו, ואני הריבון, והוא שם אותי כאן כריבון. וזה ידוע משחר ההיסטוריה, שלא יהיה לכם ספק. גם מי שעושה את כל תהליכי הכפייה ודריסת החופש והזכויות שלנו, כל אלו יודעים היטב גם את מה שאמרתי, שאנחנו הריבון, וזה כך משחר ההיסטוריה. נבראנו בצלמו, וזה כך משחר ההיסטוריה. והם מנסים לשנות את זה. הם מנסים לגרום לנו לשכוח את זה. זה עד כדי כך פשוט, רבותיי. אוקיי? תכף אני אגע בעוד נקודה. שנייה. צודקת רבקה. צודקת גם אסתר. אני אומר עוד דבר, אגב, למרות שאמרתי שגם אם באים לכפות עליכם סילן או דבש, אסור, אסור. יש לכם זכות מלאה לגוף והתודעה שלכם, גם אם ישנו חוקים, זה לא משנה, זה לא משנה את התשתית המוסרית הזאת, את התשתית הברורה מאליה הזאת, אוקיי? ואם, או בוא נגיד קל וחומר, כשמדובר ברעלים, שידוע שהם רעלים, קל וחומר שאם יש נזק מהכפייה הזאת והם לא לוקחים אחריות, קל וחומר שיש להתנגד לכך. אתם מבינים? כי מדובר על הרבה רעלים, מדובר על נזקים, מדובר על רעלים ונזקים שחברות התרופות, חברות החיסונים והמדינה, וכל אלו רוצים לכפות עליכם עכשיו, אבל הם לא מוכנים לקחת אחריות על נזקים. הבנתם? אותו דבר אגב זה לגבי קרינה. קופים עליכם אנטנות מכל כיוון, ולא מוכנים לקחת אחריות על נזקים, אין כיסוי ביטוחי לכל האנטנות האלה ולנזקים מקרינה או מנזקים מלדים וכן הלאה וכן הלאה. וזה נכון גם לאוזניות בלוטות האלה שיש לכם או אוזניות וי-פיי, וואטאבר, הדברים האלה שאתם תוקעים במוח, למרות שהוכח כבר שזה מסרטן וגורם לגידולים. אבל כאן, אתם מבינים, כאן אתם לפחות יש לכם בחירה. הנה, אני בוחר לא להשתמש באוזניות האלה. מי שבוחר כן להשתמש באוזניות האלה, גם אם זה על סמך מידע מוטעה ושגוי שהגיע מכלי התקשורת או החברות היצרניות וזה,
יש לו, הוא יכול ללכת כרגע, כל עוד לא שינו את האינטרנט, הוא יכול ללכת ולבדוק את המידע הזה ולהגיד, אוקיי, אני לא אכפתי שיהיה לי גידול באוזן, אבל חשוב לי הנוחות שבשימוש במכשיר. זכותכם. אבל אם מישהו בא וכופה עליכם, שמע את כל שיחה, אתם חייבים להיות עם אוזניות שמקרינות, ובהכרח במוקדם או במאוחר ייצרו גידול בעצב השמיעה או גידול סרטני במוח, יש לכם זכות להתנגד. מה זה זכות? חובה עליכם להתנגד. אוקיי? שנייה אני קורא. שנייה, חדש על התספורת. או, מתן, תודה רבה. היא עוד לא הסתיימה, כי יש לי פה עוד קצת שערות, עלית, עלית תסדר את זה. תודה רותי. יופי. עכשיו, אני רוצה לומר עוד דבר קטן, שבעצם עשיתי שידור באנגלית לפני, שלשום בעצם. שלשום? כן, שלשום, ביום ראשון. עשיתי שידור באנגלית. והשידור היה על כך שבבסיסנו אנחנו טובים, ולכן רובנו בכלל לא מסוגלים לתפוס את גודל הרוע. עוד פעם, אני אגיד את זה בצורה אחרת, רק כדי שזה יתאמע. עשיתי שידור באנגלית, והשידור היה על זה שאנחנו בבסיסנו טובים. רוב האנשים, עזבו רגע את ה-2% שנולדים בצורה טבעית, כך אנחנו למדים. אז בבסיסנו רובנו טובים, כולנו טובים. חוץ מקצת, ממש מעט שלא, אבל נגיד, כולנו טובים. לכן, לאדם הרגיל ברחוב, לצופה הלא מיומן, בוא נקרא לו ככה, לצופה הלא מיומן בטלוויזיה, ולצופה הלא מיומן בכל מה שרץ עכשיו ברשת, בלתי נתפס שיש רוע כזה בעולם, שפועלת פועלו בצורה כל כך דקדקנית ומפורטת, שבנה תוכנית כל כך ארוכת שנים ומסועפת, כדי להשתלט על הגוף ועל התודעה של כולנו, כדי להשתלט על כל משאבי הטבע, כדי להשתלט על כל פיסת אדמה ועל כל טיפת מים ועל כל ישבן של ילד או ילדה, ועל כל טיפת דם של איש ואישה. קשה לרוב האנשים, ואני לגמרי מצדד בכך ומצדד, וטוב שזה כך, כי אנחנו טובים, זה רק מראה כמה אנחנו טובים. אבל לרוב האנשים הם לא מסוגלים לקבל שיש רוע שעובד ופועל שנים בשביל לכבוש את העולם הזה מידי בורא עולם. וטוב שזה כך, כי זה מראה לנו, זה משקף לנו מי אנחנו, כמה אנחנו טובים. אנחנו לא מסוגלים, לא מסוגלים לרובנו, לא מסוגלים לקבל את ה... את, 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 פשוט בלתי נתפס, נכון? בלתי נתפס. למה שמישהו יעשה דבר כזה? נגיד, ביל גייטס עושה ככה, ורוקפלר, וקיסינג'ר, וסורוס, ורוטשילד, ואילון מאסק, וצוקרברג, ובזוס, אבל למה שמישהו יעשה דבר כזה? כי זה בלתי נתפס. אז אנחנו שואלים, איך? למה? איך? הרי למה? בלתי נתפס. כי זה לא, המוח שלנו לא מכוות בצורה הזאת. הלב שלנו הוא טוב, המוח שלנו מכוות ללב טוב, לאמפתיה, ליכולת לחוש חמלה. ככה נבראנו בצלמו. תראו זה יופי. ומתי מעט שנולדו טיפה אחרת, או הכריחו אותם, כפו עליהם, אני מזכיר לכם מה אמרתי קודם בכפייה, כן? כפו עליהם מצב מנטלי, טראומטי, פיצול אישיות, ופסיכופתיה, או לקחו להם את היכולת לחוש חמלה עקב טראומה חוזרת ונשנית, ואגב זה טכניקות ידועות, כן, במוסדות ביון, CIA, KGB, סינים וכדומה, ואולי גם פה, לא יודע. אז ברגע שכפו עליהם מצבים כאלה, לוקחים את האנשים האלה, והרבה פעמים זה נעשה כבר מגיל צעיר, מגיל ילדות, כן? לוקחים את האנשים האלה והופכים אותם לפסיכופתים בכפייה, ואנחנו לא מסוגלים להבין את זה. עכשיו, אני ושכמותי שחוקרים שנים חלק מהמעשיות האלה, מהדברים האלה, מהסיפורים האלה, ונוכחנו לדעת שלא מדובר רק בתיאוריות, לצערי, לצערנו, מדובר בעובדות, מאחורי הקלעים עובדות. פיצה גייט, אוקיי, זה לא תיאוריה. סתם דוגמה, כן? ולכן, אז יש את אלו שאומרים, חבר'ה,
הרוע הזה קיים, הוא אמיתי, הוא מפורט, הוא מתועל, והוא מתועס כבר, זאת אומרת, זה רוע מהונדס. אתם יודעים שבארצות הברית כל שנה, כל שנה נעלמים 500 אלף איש? סליחה, בארצות הברית נעלמים כל שנה 500 אלף ילדים. אתם בכלל מסוגלים לקלוט המספר הזה? זה אומר שכל יום נעלמים 1,356 ילדים. לאן הם הולכים? עשרות, מאות אלפי ילדים בשנה. ראו ג'פרי אפשטיין, אי התענוגות, אלק תענוגות. ויקטוריה סיקרט, וכל רשת הפדופיליה בארצות הברית ובעולם כמובן, לא רק בארצות הברית. ולכן אנחנו, האנשים הטובים, לא מסוגלים, בלתי נתפס, הרוע הזה. בלתי נתפס. ואנחנו לא, קשה לנו, להרבה אנשים קשה לקבל את המציאות כשהיא מגיעה ככה, כמוני, בצורה פשוטה, בגובה העיניים. הם יכולים לראות סרטונים, ויגידו, זה לא... אז זה סרטון. קל לעשות היום סרטון ולהראות את דעתך, נכון? בגלל שהם טובים, בגלל שנברנו בצלמו, בגלל שאנחנו באים מטוב, אנחנו רוצים לעשות טוב. קשה לנו לראות איך הדברים האלה, הלא טובים, איך הם אפשריים בצורה כזאת. שמענו על מלחמות, שמענו על חיילים שאנסו נשים, שמענו על שריפת כפרים, שמענו הרבה זוועות במהלך ההיסטוריה שנעשו. מלחמת העולם השנייה, השואה, מחנות ריכוז. אנחנו יודעים שדברים כאלה נעשו. ועדיין אנחנו, מהמקום הטוב, מהתמימות שלנו, ויש בזה המון יופי, אל תבינו לא נכון, אני משבח את המין האנושי על זה שהוא כל כך טוב לב ותמים, כן? אני בכוונה מכליל. כי אנחנו באים משם, וקשה לנו בגלל זה לתפוס את הכמות והאיכות של הרוע שפועל פה בעולם. והרוע הזה, בגלל שקשה לנו לתפוס, ובגלל ששתקנו הרבה שנים, והתעצלנו הרבה שנים, וחששנו הרבה שנים, זה מכה בנו בפנים היום. ואנחנו חייבים, מחויבים לפעול, ולו למען עתיד הילדים שלנו, ולו למען השפיות של הילדים שלנו, ולו למען הבריאות שלהם, ואיכות החיים שלהם. בטח ובטח כשאני יודע, או אנחנו יודעים, מאחורי הקלעים, את האג'נדה. והאג'נדה היא קודם כל לקחת את הילדים שלנו. שלא יהיה לכם בכלל ספק. שלא יהיה לכם בכלל ספק. ביבי כשאמר, נשים חיישנים קודם כל על הילדים, כן? זה לא סתם, זה לא משפט שהוא פתאום עלה לו לראש. קשה לקלוט את זה, קשה לתפוס את זה, ברור לי, אני איתכם בסירה הזאת, אבל פשוט יותר זמן, אז אני יודע שהדברים הם כך. זה לא משנה כרגע. אליהו, פיצה גייט זה לא תיאוריה. זה לא תיאוריה, מותר לך לחשוב ככה, כי אני לא כופה עליך דרך חשיבה, זה בסדר, אפשר לדבר על זה לשלילה, לחיוב, להראות, אתה יודע, לסנגר ולקטגר על זה, אין בעיה. אני לא כופה עליך, מותר לך לחשוב מה שאתה רוצה. זה נכון, לאנשים, תראו, כשאתה מקבל את זה במנות קטנות במשך שנים ומתעורר לאיזושהי מציאות מוסתרת שמתרחשת כאן, אז יותר קל. אתה חופר בזמן שלך, חוקר, מצליב מידע, בודק פוסטים, תמונות, סרטונים, גם עם חלק מומצא וערוך, גם עם חלק אמיתי, אתה לאט לאט לומדים, עושים טעויות, מתנצלים, נופלים, קמים, ממשיכים. אבל היום מה שקורה זה שבחודשיים האחרונים בערך, שלושה אולי, לא יודע, מלא אנשים מתעוררים בזמן מאוד קצר לכמויות מאוד מאוד גדולות של מידע שמסעירות את עולמם, מזעזעות את עולמם, וגם יש בלבול וגם יש טירוף וגם יש לחץ וגם יש פחד והכל מוצדק. אגב, הכל מוצדק, כי המידע הזה הוא לא כיפי, זה בלשון המעטה כמובן. המידע הזה מזעזע. עדיין, יש לנו פה זכות גדולה ללמוד, יש לנו פה חובה גדולה ליישר קו עם התשתית המוסרית האמיתית של עם ישראל, של בני ישראל, של העם העברי. יש לנו פה זכות וחובה לוודא שהעתיד שלנו,
שזה הילדים שלנו, נשאר העתיד שלנו ולא של המדינה. נשאר העתיד של, של המין האנושי, של בני האדם, הטובים ביסודם, ולא של מדינה עולמית או ממשלה עולמית שבבסיסה היא רעה ורוצה לכפות ולשלוט ולנצל ולגזול ולאנוס ועוד דברים כאלה. לא בא לדבר על זה. ולכן, אני חוזר רגע להתחלה. מי שבא לכפות עליכם, תחשדו, תחשדו, גם אם אתם לא יודעים כלום, מישהו בא לכפות עליכם, תחשדו בבקשה. מי שמאפשר לכם זכות בחירה, לא זכות אפילו, מי שמאפשר לכם בחירה, יכולת בחירה, אומר אחי, בא לך קפה? לא, סבבה. שתי קפה עכשיו? לא רוצה אבל, אין ברירה, עכשיו זה הזמן של הקפה. תבחר אם לשתות או לא, אבל אם זורקים לכם קפה לגרון, או בזריקה לשריר, תתנגדו, כי כופים עליכם משהו נגד רצונכם, על אחת כמה וכמה, אם יש בזה רעל, כמו שאמרתי קודם. הדברים שהאליטה עושה הם בלתי נתפסים. הדברים שמשפחות בנקאים, משפחות מלוכה, משפחות שהולכות מאות ואלפי שנים אחורה בשושלת הדם שלהם, אוקיי? ועדיין שולטות, מאות ואלפי שנים אחורה ועד היום, עדיין שולטות. הדברים שהם עושים בשביל לשלוט הם בלתי נתפסים. הרוע שהם, הן, מייצגות ופועלות על פיו בלתי נתפס. ועדיין אין לנו ברירה, אלא להתעורר, לראות את המציאות נכוחה ולהגיד עד פה, אני שם כאן קו אדום, עד פה, את זה אתם לא עוברים, והימה, והימה, אל תפחדו, אל תפחדו למות, אל תפחדו לומר את האמת, אל תפחדו להתגונן ולהגן, אל תפחדו לתקוף ולהתקיף, האמת לצדכם, אין לאף אחד זכות לכפות עליכם שום דבר לתוך הגוף ולתוך המוח, לאף אחד בעולם, אפילו לבורא עולם, אין זכות לכפות עליכם שום דבר. כי יש לכם בחירה. וכל מי שלוקח את הבחירה הזאת מכם, תוקף אתכם. ואתם חייבים שהסימון הזה ירד לכם. כי עם כל כמה שלמדנו לאהוב את המדינה שמגינה עלינו בתוך הארץ, עם כל כמה שלמדנו להישמע להנחיות, להוראות, לתקנות, לחוקים. ברגע שהתקנה, חוק, הנחיה, הופכים ללא מוסריים, יש לנו חובה מוסרית. חובה מוסרית לא להישמע להם. זה עד כדי כך, לצערי. עכשיו, הכל היה טוב ויפה אם לא היו כופים עלינו. פשוט. אבל ברגע שרוצים לכפות עלינו, זה הופך להיות ברור. אם מישהו בא לכפות עליי, הוא נגדי. מה אני אעשה? הוא התחיל. אני לא בא לכפות עליו, הוא כופה עליי. אם מישהו בא ואומר לי, תשמע, יש את זה ואת זה, אתה יכול לבחור אם להתחסן או לא. אוקיי, אז זה בסדר. אבל אם מישהו בא ונותן לכם אפשרות בחירה שקרית, כמו או שאתה מתחסן או שלא תאכל, זה סוג של כפייה, אתם מבינים? אז הבחירה כאן היא חלקית והיא שקרית, היא לא בחירה אמיתית. ועל כך אתם צריכים לשים לב, יש להיזהר כאן. ומי שמעביר את כל התקנות והחוקים האלה לשעת חירום על סמך פלנדמיק, על סמך מגפה מומצאת, גם אם הווירוס אמיתי, ואני לא יודע אם הוא אמיתי, כן? אבל נגיד, די ברור לי שיש פה מגפה מומצאת, אותו סיפור של שפעת החזירים, סארס, אבולה, וכל מה שהיה בעבר, חוזר על עצמו ביתר סט, ביתר מורכבות, ביתר תחכום, והנה עובדה שזה עובד. כי רוב האנשים נפלו במלכודת. ואגב, זה לא בכל העולם, כן? אין בכל העולם קורונה, סתם שתדעו. אין גם בכל העולם 5G,
סתם שתדעו, אבל במקומות, במקומות שיש קורונה בצורה מסיבית, יש סיבה למה יש שם קורונה. במדינות עשירות יחסית, יש הרבה קורונה. במקומות שרוצים להוריד להם את איכות החיים, רמת החיים ולהקריס את הכלכלה, ויש לא מעט כאלה, יש הרבה קורונה. יש כאן אג'נדה שעניינה כפייה של טיפול רפואי. טיפול רפואי לא יכול להינתן בכפייה. ממתי בריאות הציבור או האינדיבידואל בכפייה? ממתי? מאז שביל גייטס החליט, מאז שארגון הבריאות העולמי רוצה, ושניהם מייצגים רוע מבחינתי, לא את בריאות הציבור ולא את בריאות הפרט, לא את בריאות המשפחה, שניהם מייצגים אג'נדה של משפחות וארגונים וקרנות ואנשים מגלומנים, פסיכופטים, שבינם לבין אמפתיה קשר מקרי בהחלט, בינם לבין סגסוג ובחירה קשר מקרי בהחלט. זה אנשים שעניינם שליטה על בני אדם אחרים, נקודה. מי שלא רואה את זה ככה, זכותו. אבל אתם לא יכולים לכפות על אחרים את הדעה שלכם. אני לא כופה על אף אחד הדעה שלי, אני אומר את דעתי, היא מבוססת על עובדות. ואם לא, אני מתנצל כשזה לא. סני, זה לא מדויק. יש אנטישמי ויש אנטי-ציוני, זה לא מדויק, אוקיי? רבותיי, אני אסיים את השידור, לא רוצה לעשות שידור ארוך, למרות שאני שמח על התנועה ועל הערנות והערות שלכם. שתפו את הסרטון הזה, אני חושב שהוא חשוב, ולא בגלל ההבדל בין כפייה לבחירה. זה חשוב שאנשים יבינו שמישהו בא לכפות עליהם עניינו הרס הבריאות שלהם. כשמישהו בא מאפשר לכם בחירה, הוא בעדכם. כשמישהו בא לכפות עליכם, הוא נגדכם. זה הופך להיות פשוט כשרואים את זה. עכשיו, יגידו לכם, הטענה היא האיזון בין בריאות הציבור לחופש הפרט. אוקיי? זה הטענה המרכזית. ומאיפה היא מגיעה? מקומיוניטריאניזם. שמאיפה הקומיוניטריאניזם מגיע? מעמיתה הציוני, שהביא את זה מהתלמוד. הזוי ככל שהיא שמע. אמיתי. עובדות. אוקיי? רבותיי, בריאות הציבור לא תלויה בחופש הפרט. בריאות הציבור תלויה בבריאות. בריאות הציבור נגזרת מבריאות הפרטים. בריאות הפרטים נגזרת מתודעה ופעולות שמקדמות בריאות. אם יש מישהו שקופה לכם רעל במים, כמו שמשרד הרעל במים, תבינו שבריאות הציבור לא בראש מעייניהם, בלשון המעטה. ולכן כל מי שבא ואומר, לא, זה לטובתכם, זה לבריאות הציבור, וכופה עליכם משהו, שקר. אתם, איך אומר, איך קוראים לו? פה חשדתי. תחשדו רבותיי. ולו לשם ההתחלה, תטילו ספק, תחשדו. אנא, שתפו את הסרטון הזה. שתפו את הסרטון הזה. אני אסיים עכשיו, אני לא רוצה סרטון ארוך. אני מחכה גם להליט שתבוא וציים את כל השיער שהיא לא סיפרה. אני מאוד מקווה שבקרוב אני אוציא עדכונים מרעישים, או מרעישים למחצה, בואי נראה מה יהיה. תודה רבה לכם רבותיי, אל תאמרו נואש, אל תאמרו נואש. אנחנו לא פה בשביל זה, אנחנו פה בשביל לסגשג, אנחנו פה בשביל לאהוב, לא בשביל לשרוד כמו משחקי הרעב, לא באנו פה בשביל זה. בורא עולם שהביא אותנו לפה, לא הביא אותנו לפה בשביל זה, הביא אותנו לשחק במגרש משחקים העצום הזה, הביא אותנו בשביל לבחור בחירות אמיתיות לגבי החיים שלנו, החופש שלנו, האוכל שלנו, הבריאות שלנו, הסגסוג שלנו, ולהתפתח כאן כמו בני אדם, לא כמו חיות. כמו בני אדם, מוסריים, לא כמו רובוטים. שיהיה לנו בהצלחה רבותיי וגבירותיי, בלי להפלות אף אחד. תודה רבה, כל טוב.